פרסומת לקקל. כמו שאתה רואה, יש פה מלא מלא חוויות. אז מטיסים אותך היום על כדור פורח. איך הייתה החוויה? אחרי שעליתי, הבנתי שזה לא כזה מפחיד. וזה ממש ממש כיף, ואתה רואה כזה קול מלמעלה, ממש ממש מגניב. אין לי פחד גבהים. קפצתי צניחה חופשית לפני כמה זמן, אז לא, לא כזה הזיז. תקו שקליפ הבא תצלמי על כדור פורח? לא, אין מצב. פגעת עם טיולים בטבע, את היית יוצאת כאלה? זה חוויה, זה חוויה שלא כל יום אני עוברת אותה. וגם שמה, זה כבוד. כבוד להשתתף בדבר כזה. עוד לצד בן גוריון. זהו, בן גוריון חזר מהמתים, אתה מבין? בוחרת טיפה שירים של טיולים מבית ספר, שירי חבר'ה כאלה, לטיול יצאנו, סגנון הזה. אימאלה, איזה עתיקה אני, שהיינו כולנו תופסים את הספסל האחורי, תמיד מי הייתה יושבת באמצע? ענק שלנו, חבר'ה, מה? אני נמס ממך, תני אהבה בוערת, תני אהבה אחת אחרת. שבוחרים בך לייצג משהו מהמדינה, נגיד היה עכשיו את הבחירה להשאיר ללויה, ועכשיו קקל שזה גם משהו שממש מזוהה עם המדינה. זה כבוד. קודם כל, קקל, משקיעים בפריפריה, ואני באתי מפריפריה, אני חושבת שזה הכי מתאים שכאילו אני אשתתף בדבר הזה. ממלכת השושנים הפכת למלכת הסיורים. איך היכולות ההדרכתיות שלך? כמו האלה שעושים הדרכות, טוב, תראו מהחלון הזה, שמה ישב, שפו. כמו שאתם רואים, זה האיפור, וכאן מוכבה הפן, ויש פה, האמת שאין פה מלא דברים מעניינים. לא, אני לא כזה טובה, אני לא יודעת. תביאי לארטיק, קומסטיק, תגילה שאתה אוהב, תיקח אותה לים, שמש בגד ים. משהו שיובן ויוכל לתפוס את של הנוער? אתה מפגיש בין החדש ובין הישן, שהישן חזר מה... בלי שום קשר, אנשים צריכים לדעת גם מה זה קקל. וזה טוב שיש את זה, זה טוב שמביאים את זה ככה. טוק טוק טוק, סיימנו.